ערב וחודש טוב. היום, למי שלא יודע, התחיל חודש תמוז. לפי חז"ל, חמישה אסונות התרחשו לעם ישראל בי"ז בתמוז. נשברו לוחות הברית, בוטל קורבן התמיד, הובקעו חומות העיר ירושלים, שרפו את התורה והעמידו צלם בהיכל. וגם אנחנו, בימים אלו של ראשית תמוז, שנת תש"פ, עומדים בפני החלטה היסטורית של אסון או תקווה, של מתינות או קיצוניות. אני מניח שרובכם לא רגילים לשמוע חובש כיפה מדבר דברי תורה בהפגנה נגד החלת ריבונות על יהודה ושומרון. אבל נרצה או לא, הפלסטינים שם ואנחנו כאן, וכל מהלך חד צדדי של סיפוח מסכן את המשך קיומנו כאן כמדינה יהודית, מוסרית ודמוקרטית. לפני כשבועיים הפגינו כאן בכיכר ארגוני שמאל, והיו כאן גם כמה דגלי פלסטין בקהל. הביקורת על כך נשמעה תחת כל צייצן רענן. השם ישמור, דגלי פלסטין במרכז תל אביב. ואני שואל את המחנה הנקרא המחנה הלאומי, אם כל כך מפריע לכם לראות את דגלי פלסטין, מדוע לכל הרוחות אתם רוצים להפוך את ישראל למדינה דו-לאומית עם רוב פלסטיני? אתם בתכלס לא המחנה הלאומי, אתם המחנה הדו-לאומי. קריסת הרשות הפלסטינית וסיפוחם של מיליוני פלסטינים הם הרבה יותר מסוכנים ממספר דגלים בכיכר. אנחנו נחדל להיות מדינה יהודית ונחדל להיות מדינה דמוקרטית. ואם נדבר עוד שנייה ביהודית, נזכיר לאלו אשר שכחו מה זה להיות יהודים, שערך השלום וקדושת החיים ביהדות גוברת על קדושת האדמה. יצא לי בשבועות האחרונים לדבר עם בכירים רבים במערכת הביטחון לשעבר, ראשי שב"כ, מוסד ואלופים במילואים. כולם ללא יוצא מן הכלל מתנגדים לסיפוח. אז מהלך הסיפוח הוא צעד אנטי-יהודי, אנטי-ציוני, אנטי-דמוקרטי, וכן, גם אנטי-ביטחוני. זאת לא היהדות שלי ולא הציונות שלי, ואנחנו בתנועת דרכנו נעשה כל שביכולתנו בכדי למנוע את זה ולשמור על ישראל יהודית ודמוקרטית בדיבור אחד. האסון השני כבר כאן הוא בגדול, האסון הכלכלי. שבע לא יבין זאת, ונוסעים בשיירות מאובטחות ברכבי יוקרה במיליוני שקלים לא יבחינו בכך, אבל יש כאן משבר כלכלי חמור ביותר. היום למי שלא שמע התקיים דיון מיוחד בוועדת כספים בנושא הטבות מס לראש הממשלה. והתגובה, רגע, עוד לא הגעתי לשיא, התגובה של חבר הכנסת מיקי זוהר על המהלך הייתה: תגידו, אתם רוצים להפוך את ראש הממשלה לנכה כלכלית? אתם רוצים להפוך את ראש הממשלה לנכה כלכלית? הוא שואל מיקי זוהר. ולי יש מילה אחת להגיד בתגובה, ובוא נגיד אותה כולם ביחד: בושה, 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 בושה. מיליון מובטלים זועקים לחם עבודה, מאות אלפי עצמאים מבקשים צדק חברתי, עשרות אלפי עסקים קורסים ללא מושיע, ובמה אתם מתעסקים? בבזבוז כספי ציבור ובסיפוחים הזויים.
הסיפוח יעלה לכולנו עשרות מיליארדי שקלים. מומחים כלכליים מדברים על בין 40 ל-70 מיליארד שקלים. איפה הכסף, שאלתם, לשיקום הכלכלה הישראלית? הנה הכסף. ואני שואל אתכם, אני שואל אתכם, ותענו בכן ולא, תגידו, זה הזמן לסיפוח? לא! תגידו, זה הזמן לסיפוח? לא! מה אתם מעדיפים? כסף לסיפוחים או כסף למובטלים? מובטלים! מה אתם מעדיפים? כסף לסיפוחים או כסף לעצמאים? מה אתם מעדיפים? כסף לסיפוחים או כסף לעסקים? ומה אתם מעדיפים? כסף לסיפוחים או כסף לישראלים? לקראת סיום, בקשה קטנה מכם. תפתחו שוב את הפנסים ותרימו בבקשה את הפלאפון כל מי שהצביע באחת ממערכות הבחירות האחרונות לכחול לבן. לא להתבייש, לא להתבייש, להרים את הטלפון, פנסים, כל מי שהצביע לכחול לבן. להרים, כל מי שהצביע לכחול לבן. יופי, רוב הקהל כאן. עכשיו תורידו את הפלאפון ותרשמו את מספר הטלפון של בני גנץ. 052-565-0000. ובבקשה תסמסו לו את ההודעה הבאה, אפשר גם בוואטסאפ. שלום בני, הצבעתי לכחול לבן. סיימתם? שלום בני, הצבעתי לכחול לבן. אני נמצא כעת בהפגנה בעד ישראל ונגד הסיפוח, ומבקש ממך לדאוג שהביטחון והכסף שלי יגיע למובטלים ולעצמאים ולא לסיפוחים. אל תאכזב אותנו שוב. תודה רבה, מצביע שלך. וללחוץ סנד. וביחד נקרא כולנו, העם דורש צדק חברתי. העם דורש צדק חברתי. העם דורש צדק מדיני. העם דורש צדק מדיני. תודה שהגעתם לכאן הערב. בזכותכם נשמור על ישראל. בזכותכם נבנה כאן חברת מופת שתדאג לחלש, לגר, ליתום ולאלמנה. בזכותכם נהיה מתלמידיו של אהרון, שרודפים, אוהבים ומרבים שלום בעולם. תודה רבה וחודש טוב לכולנו.